השעה 6:45 ואנחנו במשדר חדשות מיוחד בעקבות מטח טילים ורקטות שנורה לשטח ישראל. מתקשרת לעמית, הוא אומר לי, קומי, נעלי את הדלת, סגרי את הכל, את לא זזה מהבית. תרים את הידית של הממד ותישארי שם. עמית, אחיה, לא היה בניר עוז באותה שבת. שירה אחותה הייתה בקיבוץ, וגם החברה הטובה, ארבל יהוד, עדיין כאן בבית שלה, בשלב הזה. דיברתי עם ארבל, ושתינו היינו בסטרס. סיכמנו כאילו שאנחנו לא מסוגלות לדבר, ושאנחנו אוהבות אחת השנייה, ושמקווה שאלינו לא יגיעו ושלא יהיה כלום. מאותו רגע היא על הקו עם בת זוגו של אחיה כל הזמן. נופר התקשרה אליי, איתה דיברתי במשך 2 שעות. פשוט החזקתם את השנייה על הקו. כן, אחר כך היא אמרה לי שזה היה 2 שעות. אני מבחינתי דיברנו חצי שעה, כאילו. ואני אומרת לה, אני מפחדת, היא אומרת לי, תנשמי, ואז פתאום היה רעש בתוך הבית. אני אומרת לה, נופר, הם אצלי, כאילו אני לוחשת לה, אני אומרת לה, הם אצלי. היא אומרת לי, אוקיי, תהי בשקט ותנשמי, אני איתך פה על הקו. אני מכוסה מתחת לשמיכה, מקופלת, כאילו מנסה כמה שיותר להצמד לארון, כדי שלא יודעת שאם יגיעו או משהו, ואז נפתח את הדלת בשקט. והם זרקו רימון. ואני אומרת לנופר, הם זרקו לי משהו, הם זרקו רימון. ולמזלי הרימון לא התפוצץ. ואחרי כמה שניות, הם נכנסו. זה הממד, החדר שינה שלך הוא גם הממד. כן, כן. הם זרקו רימון לאזור הזה, ואז נכנסים 4, פה מסביב. ואת עדיין שוכבת. ואני במיטה יושבת, הוא עושה לי ככה. סימן כביכול של שבויה. אני גיליתי את זה אחר כך שהגעתי לעזה, שהבחור בבית שהיינו עשה לי ככה. אמרתי לו, מה אתה עושה? כאילו, מה זה אומר? אז אומר לי, זה שבויה. אמרתי לה, כי לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. ואז אני מתנגדת, וכל פעם שאני מתנגדת, מישהו אחר מתקרב אליי עם נשק. שזה מה, 4 קנים עלייך? כן. מסביב פה, ועוד אחד שמתחיל לשפוך את הבגדים, ואז בסוף הוא זורק עליי טייץ, הוא אומר לי, תתלבשי, כי הייתי עם תחתונים, בלי חזייה, כאילו עם חולצה קצרה, לא מה... כאילו אני במיטה ברגיל. תלבש, סמן לי למטה על הכפכפים. כן. הם היו בשליטה או הם היו בעצבים? הוא כאילו היה לחוץ שאני אבוא. הוא כן היה עצבני, כאילו, אבל הוא לא הוציא עליי את העצבים, כאילו, הוא לקח לי את הטלפון מהיד, כאילו, בצבים, שם בכיס. זה ככה, עוד פעם, כל פעם אני אומרת, לא, שאלה, מכוונים עליי עוד נשק ועוד נשק. אז אני מסתכלת כאילו בדמעות, בפחד, כאילו, בהתחננות על חיי, כאילו של... מסתכלת על הנשק שהוא ממש כבר קרוב אליי, ואז הוא הזעיף את הנשק ממני, זה שניהל איתי משא ומתן. ואז ניסה כאילו להרים אותי כל פעם. מה שהתנגדתי, פשוט שלפו אותי. הספקת להתפרד ממישהו? לא. לא נפרדתי מאף אחד. לא חשבתי שדבר כזה יכול לקרות. ועכשיו החדר הזה הוא מבחינתך מה? מחולל. מבחינתי מחוץ לתחום. זה כבר לא הבית? לא. הבית שלי נשבר ב7 באוקטובר. הלכתי דרך כאן, לקחו אותי לשם, תפסתי ביד ועשינו סיבוב. הוא עשה לי סיבוב להראות לי... להראות לה בעצם איך הם כבשו את הקיבוץ שלה. מסתכלת לצדדים מיליונים. את רואה רק מחבלים. כן, אין אף אחד. באמת, איפה הצבא? מה קורה? היא לבד עם 5 מחבלים שלוקחים אותה עכשיו לכעין סיבוב ניצחון בשבילי ניר עוז. רואה את כל השורה הזאת של הבתים שרופה. שם יש עוד המונים. המונים של מחבלים? כן. בינתיים כאילו לא ראית אף חבר? כלום, ראיתי רק אותם. בכל מקום, מכל חור יוצאים. ולא זוכרת בדיוק לאן הגענו, היה שם עוד איזה מישהו, ואני מתחננת לו, אני רוצה סיגריה. לא מצליחה לנשום, אני רוצה סיגריה. את אומרת לו את זה? כן. הוא אומר לי, לא, אין סיגריה. בוא'נה, את לא תאמני. ואז הוא נותן לי סיגריה. כאילו עובר... הצלחת להוציא ממנו סיגריה? כן, עובר הספסוף, הוא נותן לה, הוא לוקח ממנו סיגריה, נותן.
אחרי 2 שחטות מגיע מישהו ענק עם זקן וצעק עליי להוריד את הסיגריה. נגמרה הסיגריה. כן, נגמרה הסיגריה. ואז באיזשהו שלב אני רואה את דורון והבנות. את רואה אותה עם מחבלים? כן. רגע, שצריך להגיד שדורון בא לפה לבקר את אמא של כן, היא אפרת. באה לבקר את אמא. שאפרת, אני מניחה שאת מכירה אותה בשנים. אפרת, כן, אפרת היא שכנה של אמא. גם את דורון אני מכירה. כאילו יותר מהילדות. פעם ראשונה שהיא רואה מישהו מוכר בתוך התופת. דורון כץ עם אמא שלה אפרת מחזיקות את 2 הילדות הקטנות של דורון. היא צורחת לי, שני, ואז אני כאילו הולכת אליהם, כאילו מתחברת אליהם, הוא עוזב אותי, הצמידו אותי אליהם, לוקחת, דורון אמר לי, תקחי את רז מהידיים של אפרת שלא יהיה לה קשה. רז זאת הגדולה. כן, לקחתי את רז איתי, והבנות כאילו בפאניקה, כאילו יודעות מה קורה. ואז ממולנו זה הכרם, שמשם כינסו אותנו. רק כשרואים אותה כאן, אפשר אולי להתחיל להבין מה עובר עליה באותם רגעים, כששבילי הקיבוץ שבו נולדה וגדלה, הופכים למקום שבו חוטפים אותה לעזה. הכל בלהבות. כל הדרך אנחנו רואים את הבתים השרופים. הנה פה רואים. כן. כינסו אותנו פה על הדרך עפר, ואז יש פה טוק-טוק שמחכה כאילו על הכביש. הרכב שמגיע לכיוונם כאין אופנוע עם ארגז מאחור כבר נעצר ליד המחבלים. הם מתכוונים להעמיס עליו את החטופים כשפתאום נשמעת אזעקת צבע אדום. אז רצנו למיגונית. אז במיגונית גם היה איזה כמה שניות של לחשוב. עם המחבלים? כן, הם רצו אחרינו. ואז אפילו לא נגמר אפילו הצבע האדום והם אמרו לנו בואו כאילו. עכשיו היא כבר בארגז של הטוק-טוק עם אפרת וביתה דורון ושתי הילדות הקטנות של דורון. יושבים בפנים, פתאום רואים את נעמית שמובלת גם, מעלים אותה איתנו. נעמית דקל חן, בת 63, רכזת הנוי בניר עוז, כבר נמצאת על הרכב. תוך שניות נחטף לשם גם דוד קוניו, יחד עם אחת משתי בנותיו התאומות. באים כאילו כבר מנסים להתניע, פתאום אנחנו רואים את שרון מובלת, גם עם עוד 2. אבל בלי הילדה השנייה? בלי הילדה השנייה. ואז דוד צועק, זה אשתי, חכו, מעלים אותה גם, אנחנו מתיישבים בתוך העגלה, המחבלים יושבים על הדפנות, הם מקיפים אותנו, ואז אנחנו מתחילים לנסוע. משתדלת להיות בפוקוס בשביל הילדות ולהרגיע ולהגיד אוקיי, הכל בסדר. אבל את מבחינתך, אני מתה מפחד, בסיוט הכי גדול שיכול להיות. את נמצאת באירוע או שיש איזה מסך שיום? מסך מאוד גדול. דפיקות לב איומות, אבל כאילו, שאני אחרת כאילו. מה שיקרה בעוד רגע כמעט לא דובר עד עכשיו. החטופים כבר על הרכב, מוקפים מחבלים מכל עבר בדרך לעזה. מכאן אנחנו יוצאים, פונים שמאלה, נוסעים. על השביל הזה שאנחנו רואים פה? כן, אנחנו נוסעים, ואז יש אחר כך פנייה ימינה, ולא רואים כלום. מה זאת לא רואים כלום? כלום, שום צבא, שום דבר, הכל פתוח. את ממשיכה לצפות? כן, כל הזמן את ממשיכה לצפות, לראות. היא לא תראה חייל אחד, אבל פתאום משמיים נשמע קול שמצית שביב של תקווה. 150 מטר לקראת הגבול, אנחנו פתאום שומעים מסקר בשמיים. מסוק הקרב שמגיע מעליהם רואה מהקוקפיט שלו מראה שמן הסתם לא דמיין מעולם. נחילי מחבלים וביניהם אזרחים ישראלים שנחטפים לעזה. המסוק הזה די הרבה זמן ליווה אתכם חג מלכה? לא זוכרת בדיוק כמה זמן, אבל הוא היה שם.
אומרים, טוב, אולי יש צבא, אולי משהו קורה. ומשהו באמת קורה מכיוון המסוק, תוך דקות. ואז פתאום מתחיל צרור יריות. שזה בא מלמעלה. כן. השעה עכשיו 11:30 לפני הצהריים. טייס המסוק מקבל החלטה בסיטואציה בלתי אפשרית כמעט. הוא מכוון ירי לכלי הרכב הקטן שעמוס במחבלים, אבל גם בחטופים ישראלים. זה היה רגע מבהיל, זה היה בשניות כאילו את מורידה את הראש, קולטת שכל המכנס שלך פה קרוע עם דם, מרימה את הראש ורואה דומינו. מה זה כל דומינו? המחבלים מתים. בשנייה שאת מרימה את הראש. כן. אחת החטופות, אמא של דורון, סופגת פגיעה קטלנית מהירי. לצערנו, אפרת כץ נהרגה במקום. את הספקת לראות את אפרת? כן. שזה אחד מהזיכרונות שאת מנסה למחוק, או... כן. למחוק. למחוק, כן. את חושבת על הטייס, ואת אומרת... כן. כאילו, לא יודעת, אני... כאילו, ממש לא מקנה בו, הוא... קיבל החלטה לא פשוטה. והוא כמעט הציל אותנו. כמעט. כמעט. כולנו נפצענו, אני חטפתי רסיסים, ואנחנו כאילו שנייה כזה אוקיי, רגע, מה קורה? אז אני לוקחת את אביב על הידיים. את הקטנטונת. כן, דוד לוקח את יולי, הבת שלהם. נעמית לוקחת את רז ורצים לשדה. רצים כמה לדעתך? כמה מטרים? לא יודעת, לא יותר מדי, אבל כן התרחקנו. מה שקרה, אנחנו רצנו ודורון עוד נשארה עם אמא שלה בעגלה. כי דורון לא הייתה מסוגלת להיפרד מאמא שלה. כן, זה היה רגע לא פשוט. האמת שדורון סיפרה בריאיון לתמיר סטיינמן בחדשות 12, היא אומרת, הבנתי שאין לי איך לעזור לה, שאני חייבת לחבור לבנות, כי אם לא, אותי ייקחו לבד, אותן ייקחו לבד, וככה באפיסת כוחות כשאני מדממת, פשוט הלכתי אליהן. דורון באה אלינו לבנה, מדממת מאחורה. שרון קמה לעזור לה, לקחת אותה אלינו, נעמית שוכבת, אני עם אביב על הרגליים, אביב נפצעה. נפתח לה האצבע ברגל לשתיים. הורדתי חולצה, שמתי לה על הרגל. ילדה בת 2. כן. השעה כבר קצת אחרי 11:30, המחבלים שחטפו אותם נהרגו כולם כנראה, למעט אחד, שני ושאר החברים, עדיין בשטח ישראל, מרחק נגיעה מניר עוז. רצים לאמצע השדה, מתיישבים שם, ומסתכלים לשמיים. וגם המסוק עדיין מעליהם, אבל כבר לא מבצע ירי. לוואי, ולא הייתה נגמרת לו התחמושת. זה מה שאמרו לך, שנגמרה לו התחמושת? אני בטוחה שזה נכון, אבל זה מה שאמרו. בשעות הצהריים של שבת, בלב השדה החשוף הזה, הם מבינים כבר שאיש לא יציל אותם. הם לבדם לגורלם, והם, גם היא, מצליחים אפילו שם לדאוג זה לזה. עוברת בראש בכל זאת המחשבה אולי אני יכולה לברוח בתוך הכאוס הזה? עברה מחשבה. כאילו גם דוד הציע אולי נרוץ לשיחים, ואני אומרת לעצמי, טוב, אולי אני ארוץ. אני אומרת לעצמי, איך אני יכולה באמת לרוץ? אני לא יכולה להשאיר את הילדות כאן, כי אי אפשר לדעת מה יהיה, דורון פצועה, ועם מי הם יהיו. את יודעת, אני כל הזמן מקשיבה לך, ואני אומרת, המנגנון קבלת החלטות כל הזמן עובד, גם מה נכון לעשות, מה מוסרי לעשות, מה אפשר לעשות, זה הכל עובד. כן, אבל עובד, אבל גם לא עובד. ואז עובר עוד טרקטור, מלא, בבזיזה. טרקטור של הנוי, כאילו של הקיבוץ. זה כבר זיהית שזה כלי של הקיבוץ. נעמית אומרים לנו, תעשו את עצמכם מתים. לא יכלנו באמת לעשות את עצמנו מתים, כי היינו ילדים. ואז הוא עוצר, הוא מסמן לנו להגיע, אף אחד לא קם.
הוא מתקרב אלינו, לוקח את רז מדורון ומתחיל ללכת. באותה שנייה כולנו קמנו. ואז הוא העלה אותנו לעגלה, הם הורידו ציוד, פינו ציוד מהעגלה, והושיבו אותנו שם. הטרקטור ועליו 8 חטופים כבר דוהר בדרך לעזה, משאיר מאחוריו את נעמית, שמצליחה לשכב שם בלי לזוז, פצועה ומדממת. היא תעשה את כל הדרך בזחילה עד הקיבוץ. אנחנו ממשיכים בנסיעה, אנחנו רואים טנק שרוף ואין גדר. והמסוק נעלם. לא שומעים אותו יותר ולא רואים אותו יותר. ואם היית פוגשת עכשיו את הטייס, מה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו תודה, ולמה לא נשארת? גם למה איפה לא היית שפה, להוריד את כל מי שכאן. סוק אחד היה יורה, הכל היה בסדר. לא היינו בכלל מגיעים לעזה. זו דורון בעצם, כן. נכון? כן. זאת את. כן, זאת אני. ואת מי את מחבקת פה? את רז. בעיקרון גם מנסה להסתתר, כאילו כמה שיותר להיכנס, כי מה פחד שלי גם היה באותו רגע, זה גם שעוד פעם המסוק יראה עלינו. והפעם אני יושבת עם הגב. שאם הוא יראה שוב, אני זאת שהולכת.